משנה במסכת סנהדרין. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר, ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ, נצר מטעי, מעשה ידיי להתפאר. אז מה אמר? אין יהודי שאין לו חלק לעולם הבא. אבל אנחנו רואים במקומות אחרים, שגם בגמרא, גם במדרשים, בזוהר ועוד. כתוב בנוסח אחר. אחד המקומות מובא שם, הגמרא אומרת, שכל האומר תפילה לדוד בכל יום, מה זה תפילה לדוד? אשר יושב ביתך. אומר אותו שלוש פעמים ביום, הרי זה בן עולם הבא. אז למה לא אמר חלק לעולם הבא? מה לאמר כל ישראל שלהם חלק לעולם הבא? ואילו האומר אשר יושב ביתך שלוש פעמים ביום, אמר חלק לעולם הבא. ועוד יותר, יש שאלה שראינו כך במסכת ברכות, בסוף המסכת, שם הגמרא אומרת על רבי עקיבא שנפטר. הרומאים ימח שמם מרגו אותו. ושעה פטירתו, הגמרא אומרת, אמרו אשריך רבי עקיבא שאתה מזומן לחיי העולם הבא. אז הנה מצאנו כבר שלוש לשונות. יש לו חלק, אחר כך בן עולם הבא, ושלוש מזומן לחיי העולם הבא. אותו הדבר ראינו אצל אותו הגמון, מסכת תענית, מה היה? אחרי שהחריבו הרומאים ימח שמה בית המקדש, רצו לעשות עוד צרות. מה עשו? הוציאו חוק שלהרוג את רבן גמליאל, להוציא אותו להריגה. לא מספיק את אבים, רשב"ג, הרגו אותו, רבן שמעון מגמליאל, הוציאו גם על רבן גמליאל. בא הגמון אחד מחברי הסנאט שלהם, ואמר לרבן גמליאל, אם הוא יבטל את הגזר דין מעליו, הוא ייתן לו חלק לעולם הבא? אמר לו כן. אז מה עשה אותו הגמון? עלה לראש הגג, קפץ ונפל. והם יש להם חוק, שאם מת מישהו מהסנאט, כל הגזרות מתבטלות. וממילא על ידי שהוא נהרג, הציל את רבן גמליאל. יצאה בת קול ואמרה, אותו הגמון מזומן לחיי העולם הבא. אז לא רק יש לו חלק, ולא אמר בן עולם הבא, אלא מזומן. צריך להבין. אותו סיפור יש בגמרא גם כן, קטיעה בר שלום. מזה היה איזה גוי אחד, קראו לו אחרי פטירתו, קראו לו קטיעה. הקטיעה הזה היה, הגמרא אומרת שם, שהוא היה, זה מסכת עבודה זרה. שם הגמרא אומרת שגזרו גם על ישראל שלוש גזרות, הידועות, שלא ישמרו שבת, ושלא ימולו את בניהם, ושלא ישמרו טהרה. הלך קטיעה בר שלום, אמר, אם אני אבטל את זה, יהיה לו חלק לעולם הבא, אמרו לו כן. מה עשה? היה בדרך, אז הלך ומסר את עצמו, אמרו שהם יפילו אותו לבבר. למה? הוא הלך וטען טענות בתוך הסנאט נגד, כמו שראינו לגבי רבי שמעון בר יוחאי. אמר להם שיש לו אויב, יעני או יעשיר, אמרו לו יעני. אמר, אז ישמרו שבת, לא יעבדו בשבת, לא ירוויחו כסף, יהיו עניים. אמרו, צודק. אחר כך אמר להם, יהיה חלש או גיבור? אמרו לו, יהיה חלש. אמר, אז שאמרו לו לבניהם, יהיה חלשים מילדים. אמרו, צודק. ביטלו. אחר כך אמר להם, מי שיהיה לו, יש לו אויב, רוצה שיתרבה או שיתמעט. אמרו לו, יתמעט? אמר, אז שלא שישמרו. מה אכפת לכם שהם שומרים? אז אמרו, צודק, אבל מי ש עובר על דברי המלך ונותן עצות נגד החוקים, צריך לה... אמר, בסדר, מוכן. לקחו אותו, מוכן מאוד,
ובאו לזרוק אותו לשם. בדרך שהיה הולך, הייתה שם איזו מטרונה אחת, אמרה, חבל על זה שהולך ולא משלם מכס, כי צריך לשלם מס. היא התכוונה, זה מהשמיים שלחו אותה, התכוונה לומר, הוא לא מהול, אז הוא כעת הולך לעולם הבא ויהיה ערל מהשמיים, כשזרקו אותו לבבר, אז נתפס, העורלה שלו נתפסה שמה, היה איזה מסמר ונקרע, אז ממנה גם נימול וגם מת ביחד. מיד יצאה בת קול ואמרה, קטיעה בר שלום, הרי הוא מזומן לחיי העולם הבא. כן, יש לנו אותו מעשה, רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא היה חולה, ואחר כך, לא עליכם נפטר, לא עלינו, בן 65 היה. הוא כתב את כל המשניות. בהספדו של רבי, יצאה בת קול ואמרה, כל מי שהוא השתתף בהשקפתי דרבי, השתתף בהלוויה של רבנו הקדוש, הרי הוא מזומן לחיי העולם הבא. וכך היה. אומרת הגמרא, היה שם כובס אחד, שהכובס הזה כל יום היה בא לבקר את רבנו הקדוש. באותו יום הוא לא הגיע. הגיע יום אחרי, מטעם היה יום שישי. אז היה גם שבת, נכנסה שבת, היה נס שהשמש חיכתה להם, והספיקו לחזור הביתה, ואז שקעה השמש, ואחרי שעה חזרה בחזרה וזרחה, נהיה בוקר. אז לפי השקיעה היה בסדר. אז היה ליל שבת קצר היה, מקוצר מאוד, ואחרי זה התפללו שחרית ואכלו ושתו, והכל היה בסדר. מוצאי שבת הגיע הכובס, שאל איפה רבי, אמרו לו כך וכך היה. שמע כך, עלה לגג, היה הולך ובצער, יש אומרים שלא בכוונה עשה, אלא מתוך צער. היה מתוך צער הולך ובא בגג, נפל מהגג ומת, יצא בת קול ואמרה, גם אותו כובס מזומן לחיי העולם הבא. האמת הרמה מפנו שאל, מה הכובס הזה דווקא הוא, והיה אצלו במיוחד, צריך לצאת בת קול, אמר, אלא ידוע רבי יהודה הנשיא, היה גלגול של יעקב אבינו. שכך כתב רבנו הארי, רבנו הארי עצמו כותב, הנשיא, ראשי תיבות, הוא ניצוץ של יעקב אבינו. אותם אותיות, הנשיא. שין וסין מתחלפות, אין, זה אותו כתב. והכובס הזה היה לבן. לבן הארמי, כמה צרות עשה ליעקב אבינו, תחלף את משכורתי עשרת מונים. לכן היה כובס, מלבין. יש חברת מלבין. אז הוא הקים את החברה הזאת. וקיצור, גם הוא זכה להיות מזומן לחיי העולם הבא. שואל רבנו הארי, מה ההבדלים האלה? פעם אמר, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אחר כך הוא אומר, איזה הוא בן עולם הבא. עכשיו אומר, מי הוא מזומן לחיי העולם הבא. כותב רבנו הארי, בשער הגלגולים, בעוד מקומות, הביא אותו גם רבי אברהם אזולאי, בספרו חסד אברהם, שיש שלוש סוגים עולם הבא, שלוש מדרגות. מדרגה שהיא כללית לכולם, זה כל ישראל שהם חלק לעולם הבא. למעשה אותו קו, אותו מהלך, כתבו הראשונים, הרמב״ם, רבנו בחי ועוד, כתבו אותו דבר. שכל אחד, יש שם אולם אחד גדול, וכל אחד מישראל יש לו שם כיסא. אבל תלמידי החכמים או אלה שהיו מיוחדים במינם, יש להם מדור לפי כבודם. הם יושבים באיזה קבינה מיוחדת, או יש להם וילה משלהם ענקית, כמו שנראה בהמשך. אז זה משהו אחר. אז זה חלק, זה לכולם יש. אבל להיות מיוחד במינו, שיש לו מקום מיוחד, זה נקרא בן עולם הבא, כמו בן אצל אבא שלו. אבל גם מבן יש עוד מדרגה יותר גבוהה,
שלא רק הוא בן, אלא מזומן לחיי העולם הבא, זה מעלה גדולה יותר ויותר. מה העניין? זאת אומרת שזה שהוא, יש לו חלק, זה בוו כה של שם הוויה. שם אותיות, כן, חשובות, אבל הם בוו כה, לא ביות כה. זה שיש לו, שנאמר עליו שהוא בן עולם הבא, הוא גורם ייחוד גם באות יוד ואות ה' של שם הוויה, יודקה. ואז הוא עולה לבינה, שם נקרא בן עולם הבא. בינה, בן יודקה, האותיות יהיו כך. אבל מישהו מזומן לחיי העולם הבא, זה עולה שם עד הכתר העליון. זה מעלה שאין גדולה יותר ממנה. אז אלה הם השלוש מדרגות, לכן צריך לדקדק. כשהגמרא אומרת איזה נוסח, לדקדק מה הנוסח שהגמרא אומרת. ספוגים של מה? טבולים במים, למה? לעכב אותו שלא יישרף, שיישרף לאט לאט. נו, אז מה נהיה אחר כך? אז הוא אמר לו תמתין רגע. מי אמר למי? רבי חנינא בן תרדיון. מי אמר למי? רבי חנינא אמר לו תמתין רגע. לא. כן, נו, תמתין רגע, נו. אני אמתין. יעלה לראות אם נגזרה, נגזרה, אבל לא נגזרה. כן. ואז הוא אמר לו נגזרה, תעשה מה שאתה רוצה, אין בעיה. אתה יכול לסחוף אותו. כן. ‫אז הוא אמר לו, ואם אני רואה כזה איש קדוש... ‫מה הוא אמר לו? ‫שהוא רואה כזה איש קדוש לפעמים, ‫אמר לו, אם אני אסתיר את הספוגים, ‫מה נהיה לעולם הבא? ‫אבל אתה תהיה איתי... ‫מי אמר למי? ‫הקסטינו, אותו שהוציא אותו לאורד. ‫השוטר שם, השוטר הרומאי, ‫נו, אומר לרבי חנינא... ‫אם אני אסתיר את הספוגים של המים... ‫או, כעת תגיד דבר שלם, כן, נו, נו. ‫אם יש לי איזה חלק לעולם הבא... ‫יופי. ומה נהיה? ענדו כן. אז הוא מוציא את הספוגים ונשרף. ואיך אנחנו יודעים? תגיד את ההמשך. יצאה בת קול ואמרה, גם קוסטרינו של רבי חנינא בן תרדיון מזומן לחיי העולם הבא. יפה, יישר כוח. עכשיו יש... מי זה? באיזה נושא אתה רוצה לשאול? מה, מה? תדבר, נו, כבר נהיה בוקר. מה הוא אומר? מה פתאום, מה? הוא למד תורה וזה עבד במשטרה. משטרת הרומאים. הוא במחלקה של הרומאים. עוד מעט אתה תשמע. עכשיו יש רמב"ן, הרמב"ן כתב, משה, לא די שאתה לא מתערב בשאלות, אתה מדבר מהצד? מה לא, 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 תגיד כן, אני מדבר מהצד, חטאתי, עביתי, פשעתי, מה יש? אפילו שעכשיו אין או לא אומרים וידוי. שער הגמול, למה לא אומרים וידוי בימים האלה, משה, למה? מה רוב החודש? לבין ניסן אמרו. עכשיו מה? תירוצים, שערי תירוצים נעלו. מה הסיבה? מה הסיבה שלא אומרים תחנון? שבוע שלם. לא נכון. אמרתי לך, זה לא נכון. שמה? איזה 12 יום?
מה? זה משהו אחר, זה איך שאתה תתנהג, אדרבה, אתה מבחן אתה. מה ה-12 אומר, הרב אמר, הרב בחיים פלאצ'י כתב. זה מבחן, אבל לא, מה הקשר? מה הקשר שלא אומרים וידוי? שמה? לא נכון. הוא אמר את זה כבר 4 פעמים, אתה אומר את זה פעם חמישית. אז תגיד שאתה לא יודע, וגמרנו. הרב בעל סדר היום, רבי משה בן מכיר, הוא שואל את השאלה הזאת, הוא כותב, שתדע, חודש הזה קדוש מאוד, וכיוון שהוא רוב החודש הלך בימים קדושים מאוד, שתחילתו היה ראש השנה, תקיעת שופר, ואחר כך היה לנו צום של יום הכיפורים, ואחריו היה לנו סוכה, ונתנו 4 תמינים, וישבנו בסוכה 7 ימים, אז חלה עלינו קדושה. והוא כותב, אבל אם רוצים להתענות מאיזה סיבה, מותר יהיה להתענות. דווקא מנה, מי שמתענה ערב ראש חודש, או רוצה להקדים את התענית איזה סיבה השבוע, יכול להתענות. אבל לומר וידוי תחנון, לא אומרים בימים האלה. אלה הם דבריו של רבי משה בן מכיר. מה רוצה אתה? מה אתה אומר? לא. עד 7 במר חשבן. בליל 7 של מר חשבן, אז אנחנו נאמר ברך עלינו. תן, תענו מותר. הרב, אם נמצא ערב ראש חודש, אחד שצא, לא יהיה לנו דוגמה ביום שלישי. אתה יכול להקדים את זה ליום ראשון, ליום שני? כן. עכשיו הרמב"ן בשער הגמול. יש לו ספר תורת האדם. מלא וגדוש. כותב הרמב"ן נחמני בשער הגמול. והוא אומר, תדע, עכשיו יש חקירה. האם עולם הבא, זה עכשיו נקרא עולם הנשמות. עולם הנשמות זה איפה שהנפטרים, הצדיקים של ישראל, הולכים. אחרי שגמרו 12 חודש דין, אז הם הולכים לזה. עכשיו, 12 חודש האלה, שהרבה זלזלו, חשבו, שיש כאלה שמעבירים אותה, ולא היא. יש, תראה, רבי אברהם אזולאי כותב דבר ממש מבהיל. כותב, תדע, שישראל, איך שמת יוסף, מיד כתוב, היה קום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. ויאמר לעמו, הנה עם בני ישראל, רע ועצום ממנו. אז הוא שואל, הרי יוסף הצדיק עלה למעלה, למה לא הגן הזכותו עלינו? ולמה הוא לא התפלל? אז הוא משיב במקום, 12 חודש הראשונים של הנפטר, הוא לא יכול לעשות כלום. הוא כותב, הוא לא יכול לעשות כלום, הוא נמצא בגן עדן הארץ, הוא דומה לאפרוח, שעדיין לא גידל את הכנפיים ואין לו נוצות. לוקח 12 חודש הנשמה, עד שהיא לובשת לבוש שלם, ואז ביום מלות 12 חודש, בורח. הוא טס, הוא עולה לשמיים, למרום. אז עד עכשיו איפה הוא היה? יש כאן גן עדן הארץ בקו המשווה, בעולם הזה, באוויר העולם הזה, זה מקום ששמו גן עדן. ושמה יש עניינים שדומים לעולם הזה, כמו אכילה ושתייה וריח וכל מיני, ותזמורת וניגונים. וכדומה. אבל למעלה, הגמרא אומרת, עולם הבא, אין בו לא אכילה ולא שתייה. אלא צדיקים יושבים בעטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. לדברי הגמרא. כך כתב גם הרמב״ם. אז הוא אומר, זה אחר 12 חודש. יוסף הצדיק, 12 חודש הראשונים, לא יכל, לא ידע מה שישראל סובלים, אבל לא יכל להתפלל עליהם. עד אחרי 12 חודש, הוא גדל ועלה למעלה, ואז עמד בתפילה, וזכותו הגנה על ישראל לבטל את הגזרות של פרעו. אז זה הסדר. עכשיו, יש ויכוח בין הראשונים, תדעו, ויכוח חריף מאוד. האם עולם הבא שאנחנו עוברים עליו, זה מתי שיבוא משיח, או יותר נכון, אחרי תחיית המתים, או עכשיו, עכשיו.
כלומר, מתי שהאדם נפטר וסיים את הדין שלו למעלה, כמה סיים? 12 חודש. ידוע, חמיב של הרב אלישיב, הכרתם אותו? מי היה חמיב? הגאון רבי אריה לוין, צדיק גדול, אני הכרתי אותו. אז הוא עליו השלום, כתב הצוואה, 12 חודש שלו ראשונים, לא לבקש ממנו שום בקשה. כיוון שהוא עסוק בדין. מה הדין? הרי כל יום ויום מזמינים אותו למעלה. כמה היה היום? כ"ה לחודש חשוון? כבר כמה? היום היה כ"ז, נכון? היום דנים את הנפטר, כל כ"ז לחודש תשרי, מה היה איתו כל ימי חייו. אז מצוות הוא מקבל שכר, אם חס ושלום היה איזה דברים לא טובים, מסכן, זה דין. אז ככה זה כל יום, זה נמשך עד שהוא מסיים את מעגל השנה. אז 12 חודש הוא די, נגמר הדין. כך מובא גם בזוהר, גם בגמרא שלנו. מה שאלה עושים, עמי הארץ, מחילה, עושים ב-11 חודש, עושים סעודות, עושים אזכרות, ועושים, זה מחילה, אין לזה שום מקור. אני לא יודע מאיפה המציאו את זה. זה היה מנהגים בחוץ לארץ. אז היו כאלה היו עושים ב-7 חודשים, יש כאלה עושים 8 חודשים, יש 9 חודשים, מה זה תינוק ומה אמו, אתה עושה לו 9 חודשים, יש 12 חודש. עכשיו, למה אני צועק על זה? כי הם עושים ב-11 חודש, עושים מהומה גדולה. ואיזה הזכרה, ואיזה... ב-12 חודש לא עושים כלום, שקט. והוא המת מסכן, בוכה, תעזרו לי. הוא צועק, ב-12 חודש, תעזרו לו, תעשו לו איזה לימוד. לא עושים לו כלום. וכמה שאני צועק, לא שומעים. יש הזוהר אומר, הגמרא אומרת, לא דיברו על 11 חודש. 11 חודש סך הכל, מה שכתב הרמ"א, שמפסיקים שבוע להגיד קדיש, שלא יחזיק את אביו כרשע שצריך לדון אותו 12 חודש בגיהנם. אבל יש לו שבוע הפסקה. אבל זה לא אומר, אדרבה, בחודש ה-12 יש יותר מאמץ עושים, למה? כדי שהוא ישיג הישג יותר עצום. יגיע למדרגה יותר גבוהה, אז צריך מאמץ גדול בחודש האחרון כדי שיעלה למעלה. נו. מה יש לך להוסיף עוד על מה שכל הדרשה שנתתי? יש לך עוד להוסיף? בוא נמשיך. אז עכשיו יש מחלוקת גדולה בין הראשונים. האם מה שאמרנו עולם הבא זה מיד כשהוא נפטר, או שזה רק אחרי תחיית המתים. ואתה עדיין לא. מתי זה העולם הבא? עכשיו למתים או אחר כך. הרמב"ן בשער הגמול כותב, זה לא עכשיו. הוא כותב, זה השכר האמיתי, זה אחר תחיית המתים. זה שאנחנו אומרים כל יום בתפילה, ונאמן אתה להחיות מתים, ואתה השם מחיי המתים. כי אז אמר, הנה אנוכי שלח לכם את אליה הנביא, לפני בו יום אדוני הגדול והנורא, הגדול והנורא, והשיב לבבות, זה יום גדול ונורא לכל הנפטרים. הם שנפטרו, והיה להם דין 12 חודש, זה מתחיית המתים. והרב מעבר יבו כותב, כל פעם שהולך לקבר אביו או אמו ומתפלל שם, יבקש רחמים עליהם שיזכו לקום בתחיית המתים, שעברו את הדין בשלום. זאת אומרת, אין איזה סוף. תמיד צריך לבקש. אז חושבים אנשים, זה ככה. הולך, הוא ישר מת, איכשהו בלוויה אומרים לו, תתפלל על משפחתך, תתפלל, הוא מסכן, הוא אומר, תתפללו עליי. הוא זקוק לעזרה, הוא זקוק. עכשיו הוא נפטר, ישר הוא מת, ישר הוא כבר למעלה. כאן אנשים אינם שכל, לא מחילה, וגם הרבנים נגררים אחריהם. שאלתי פעם, תמיד חכם אחד גדול, לא אזכיר שמו. אמרתי לו, מה זה? הוא אומר, זה טעות, ודאי טעות. הוא אומר, למה אתה לא צועק? אני צועק, אומרים, זה כבר, כל דבר הוא אנטי. מה אני אעשה? אבל זה לא נכון. הנפטר 12 חודש זקוק לעזרה שלנו. אחרי 12 חודש, אז אתה יכול לבקש ממנו.
לבקש מהקדוש ברוך הוא בזכותו. זה משהו אחר, 12 חודש ראשונים, הוא עדיין עסוק בחשבון שלו. זה לא פשוט. אז זה הסדר. עכשיו הרב, שכל מה שאמרנו שחלק לעולם הבא וכל המ... מרב בסנהדרין אומרת, רב חסדם, יקשה. פסוק אחד אומר, וחפרה לבנה, ובושה חמה כי מלאך אדוני צבאות בירושלים, ונגד זקניו כבוד. מתי זה? כשיבוא משיח את תחיית המתים, אז הלבנה הזו כבר לא תהיה חוץ מכבודה, מחילה שאני אומר. לא, לא יהיה שווה, האור שלה חפרה הלבנה, בושה החמה, יהיה שמש חדשה, לבנה חדשה, הכל יהיה אחרת. הקדוש ברוך הוא מחליף את כל כלי האלקטרונים שיש לו למעלה, אלקטרודות. בקיצור, פסוק אחר אומר, מקשה, והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים. תרצה הגמרא, כאן בימי המשיח, כאן לעולם הבא. אומר הרמב"ן, הנה, אז זה זמן, תקופה של משיח, זה מדרגה אחת. אבל יש מדרגה יותר גבוהה, אחר כך כשיש תחיית המתים, ויהיה העולם הבא. זה המדרגה החשובה. אז לכן אומר הרמב"ן, שעולם הבא זה עדיין לא עכשיו, זה רק אחר כך. אבל אל תסיקו מסקנות, כי יש דעקה של ענקים לא מסכימים עם הדבר הזה. יש לנו בספר הבהיר, כתב אותו רבי נחוניה בן הקנה, ורבנו ארי כותב עליו שהוא היה ראש וראשון למקובלים. הוא רבי נחוניה בן הקנה, האריך ימים, למעלה מ-450 שנה. כמה בדיוק אנחנו לא יודעים, אבל הוא היה בבית ראשון, והוא ראה את הנביאים, הגאי, זכריה ומלאכי, אחר כך כל הגלות של בבל, של בבל היה, וגם בזמן בית שני, הוא האריך ימים, עד יום שהרגו את 10 הרוגי מלכות. וגם אחרי זה, הרי הוא עשה להם סעודה לפני שהוציאו אותם להורג, אמר להם שתשמחו שהם הולכים כפרה בשביל כל עם ישראל. אז רבי נחמדיה בן הקנה, הוא כתב ספר, שמו ספר הבהיר. שם נמצא התפילה של אנה וכוח. מי חיבר אותה? רבי נחוניה בן הקנה. אתה רואה בסידור, הוא כותב כל הזכויות שמורות, אסור להעתיק, אסור לצלם. הוא עצמו צילם והעתיק מרבי נחוניה בן הקנה, מאבו דרהם, מכל מיני, העיקר הכל יש טבעו. הכל לא טבעו. קראתי בליל הושענא רבה, אז הביא לי אחד ספר של קריאי מועד. אני קורא גם כן, בפתיחה, וואי, איזה כללות על מי שיעתיק, מי שזה, מי שזה. והוא עצמו העתיק את הכל, למה? אתה רואה מלא שיבושים וטעויות באדרזותה. והשיבושים האלה, אני מכיר אותם שהייתי עוד ילד בסידורים הישנים. אז הוא העתיק, כולל את הטעויות, והוא כותב שמי שיקח, ידפיס את הספר הזה, כאילו זה נשאר לנו להדפיס את הספר שלו. מלא טעויות, כולו כסף. אז הוא כותב כל מיני זה. אז בקיצור, זה ספר הבהיר. מה הוא כותב? מה זה עולם הבא? עולם שכבר בא. זאת אומרת, זה עכשיו נמצא. מתי? זאת אומרת, המתים עכשיו שהם עולים למעלה, אחרי שסיימו את הדין שלהם 12 חודש, יש להם את כל התענוגים יושבים שם, ויש להם את כל השמחה שם למעלה בשמיים. כך הוא כותב. אל תשאל שאלות, בבקשה. זוהר פרשת ויחי, אותו דבר כותב, בדף רש ממחת, אומר, זה עולם, אותם מילים, עולם שכבר בא. רבנו ארי גם בספרו עץ חיים, שער מ"ג, מביא בפירוש, שזה נקרא עולם הנשמות, כך הוא קורא לזה. העולם שהנשמות עכשיו יושבים שם. יש לנו גם את הרמב״ם, תראה כבר כמה ענקים יש לנו. גם הרמב״ם כותב בהלכות תשובה, שנפשות הצדיקים, שהם עולים למעלה, אין להם לא אכילה ולא שתייה, מעתיק את הגמרא.
אלא הצדיקים יושבים ונהנים מטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. והוא כותב שגם שם מקבלים את כל החלק שלהם של העולם הבא. אז ימצא שזה נגד הרמב"ן. עכשיו הרמב"ן לא היה לבד, יש גם למען האמת, גם הרעבד ידוע היה תלמידו, וגם רבנו מנחם, איך קראו לו? רבנו מנחם ארקנטי, היה מקובל גדול. הם שלושתם סוברים שזה עכשיו, עולם הבא זה עכשיו, גוף זך, כמו אדם הראשון, זוכה, ואז, והם זוכים למדרגה של אליהו הנביא, ממש, ואז הסדר שלהם, כמו שזה. אז זה נמצא במחלוקת, אבל בכל אופן ניכר שהשיטה היא כמו שפסק הרמב״ם, שעולם הבא, עולם הנשמות, מתי זה? זה עולם שכבר בא. עכשיו, הצדיקים בשעה שנפטרים, ואחרי שמסיימים את הדין שלהם כאן, הם עולים למעלה ושם יש להם כל התענוגים מהעולם הזה. גם מהזוהר כך משמע. למה הזוהר כותב מה קורה כשיש חס ושלום איזה מצב לא טוב פה. אז החיים בצער הולכים לבית הקברות. הולכים לקבר, נאמר רבי שמעון בר יוחאי, הולכים לקבר רבי עקיבא, רבי מאיר, ומתפללים שם, וצועקים, וקוראים סליחות ווידוי ובתשובה שלמה. מיד, הצדיק, הנשמה שלו לא שמה, איפה היא? בגן עדן. הנפש שלו נמצאת על הקבר. כתוב, שוכבך תשמור עליך בקבר, והקיצותה היא תפסיחיך לעולם הבא. מיד הנפש של הצדיק עולה למעלה, כך אומר הזוהר, וקורה מתחברת עם הרוח. והרוח עולה, יש לו רשות, מגיע לגן עדן וקורא לנשמה ומודיע לה. מיד הנשמה שומעת את מה שקורה, הנשמה של הצדיק שם מודיעה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מודיע לכל הצדיקים שם. ואז הם עומדים מתפללים עלינו, כך אומר הזוהר פרשת החרמות. כולם, הקדוש ברוך הוא בראשם, ועם הצדיקים שם בגן עדן, פללים עלינו, והקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, מבטל מעלינו את הגזרות הקשות והרעות. כך הביא גם רבנו הארי. ותראה, רבי יוסף חיים העתיק את התפילה הזאת, וחס קודשה בריחו עלן, בגין ההון, בגין כולהו צדיק היד, ובגן עדן. אז אם כן, זה גם ראיה שעולם הנשמות זה כבר עכשיו, זה העולם הבא של שם. שם מה יש שם? שם הדברים מבהילים מאוד, משהו פלא פלאים. קודם כל, כל צדיק יש לו שם בית משלו. זה שאמרנו בין עולם הבא או מזומן עולם הבא, יש לו בית משלו. מה זה הבית הזה? המדרש אומר, כל בית יש בו 100 ריבו מיל. נראה אותך עושה חשבון. כמה זה 100 ריבו? ריבו זה 10,000. 100 ריבו, 100 פעם 10,000, כמה זה יוצא? מיליון בדיוק. למה 100 כפול 10,000? תקרא 10,000, תעשה כפול 10, יהיה 100,000. כפול 100, מיליון. 1,000 זה מיליון. אז מיליון קילומטר מרובע כל הבית שלו, מיליון על מיליון. לכל צדיק וצדיק. אז תראה איזה מרחקים אינסופיים שם. ואחר כך, מה יש שם? אומר, יש שם, זה מחולק למדורים. לא כולם אותו דבר. כל אחד לפי המדרגה שלו. מדרגה של צדיקים. מי אלה צדיקים? הוא אומר, תשמע מה זה צדיק שם למעלה. לא כל אחד יקרא צדיק. היום אומר לבעל המכולת, צדיק שלי, יש לך במבה? צדיק שלי, יש להם תרים מהיום? צדיק. צדיק. כן. אז הוא אומר, מה זה צדיק? אנשי צדק, שמעולם לא נגעו בממון של החבר שלהם, ומעולם לא הסתכלו בנשות חבריהם,
אלה נקראים צדיקים, יש להם מקום מיוחד בגן עדן. אחר כך, המקום השני, היותר גבוה, מלמדי תינוקות באמונה. אלה שמלמדים ילדים, אבל הוא זהיר בכל דקה ודקה, לא לבזבז את הזמן של הילדים, מלמד אותם כמו שצריך, וגם שם יושבים איתם אלה שגידלו את בניהם לתורה. שלח את התלמיד, את הבן שלו לתלמוד תורה, לא שלח אותו לקולג', לא שלח אותו לבית ספר, לא שלח אותו למשרד החינוך, צריך מתן, שלח אותו ללמוד תורה. וגם הרוויחו את פרנסתם ביושר, ועושים צדקות. אחרי זה יש אלה שהם עניים וגרים, זה המדור האחרון. וכל אחד יש לו במקום לפי כבודו ולפי מעשה. אחר כך הוא מתאר, יש שם שלוש חומות סביב גן עדן, וכולם מאש. חומה ראשונה, האש היא בצבע שחור, אבל לא נראית. שחור שלא נראה. מי יש שם? חסידי אומות העולם. אלה שקיימו שבע מצוות בני נוח. וכל המלאכים והשליטים שהצילו יהודים ממוות, כמו שהיה בזמן הנאצים ממח שמם. אז אלה שהצילו יהודים, שתיים גן עדן. אבל למשל טרומן זה נשיא ארצות הברית, ממח שמו וזכרו. לא נתן. אפילו יהודים ברחו עם האוניות לשם, התביעו להם את האוניות. הלכו מרומניה, הלכו לאנדו, וטורקיה גם כן. התביעה כמה אוניות שהגיעו לארץ, לים התיכון, אז התביעו אותם בגלל הערבים. אז הנה, כל אלה לא הצילו, אבל אלה שהצילו, יש להם שם חלק בגן עדן, במקום הזה, בחומה הזאת, בתוך החומה, שיש להם מקום. ומי עוד? יש שם גם גר שלא שמר את המצוות כמו שצריך. אלה שהתגיירו רק בשביל לקבל תעודת זהות, אני יודע מה שיחשמו אותם יהודים. אז יש להם קצת שכר, אבל שם יש עדיין בהלה ופחד וכל מיני איזה. וכן אלה שנתנו צדקה ולא התכוונו לכבוד הקדוש ברוך הוא, אלא לכבוד עצמם. תראה, אמרתי לכם פעם, יש תשובה של רבי עזריאל אלטיסהיימר, היה גאון גדול בגרמניה, תמיד חכם עצום. הוא היה דוקטור, הוא עשה תואר דוקטור בשביל שהציבור שם, ציבור היהודים שם, עוד לפני השואה, היו הרבה שאצלם היה חשיבות, מי זה רבי? מי שיש לו גם תואר, יש לו איזה, זה נקרא חשוב. אז הוא, כדי שישמעו את דבריו, הלך והוציא תואר דוקטור. אז הוא, עד היום ישות רבי עזריאל אלטיסהיימר, שאלו אותו שם, הם בנו בית הכנסת גדולה, כי המקום היה צר. אז בנו בית הכנסת גדולה שתכיל את כולם. ומה עשו הגבאים? כדי לזרז את האנשים שיתרמו, שמו בחוץ, בכניסה, קיר אחד גדול, ושמו שלטים מזהב. וכל מי שתרם סכום ניכר, נגיד, נאמר, כמו $10,000 או זה, נתנו לו שלט. הוא יצא חוצץ נגד זה עד הסוף. אמר את זה, למדתם מהגויים הרשעים, שהם תורמים בשביל כבוד ולא בשביל לכבוד השם יתברך. אמר, אל תעשו את זה בשום פנים ואופן, וביטל את כל המנהג הזה. אמרו לו, צריכים להביא כסף, מה הקדוש ברוך הוא ישלח? ובאמת בסוף באו נדיבים שתרמו כמו שצריך. והתשובה שלו מופיעה בידועה בספר שו"ת רבי עזריאל אלטיסהיימר. גם מרן ביביע עומר מעתיק אותו. אז אם כן, מכאן הוא אומר, יש שם אלה שנתנו צדקה בשביל כבוד עצמם, לא לכבוד השם יתברך. זה חומה אחת, זה ככה אנשים חצי חצי יענו, יש להם חצי עולם הבא. אחר כך יש חומה של אש יותר פנימית, והאש הזאת שיש שם צבע ירוק, ירוק שהמדרש אומר זה צהוב, צבע זהב, ואדומה, ירוקה ואדומה.
ומה יש שם כל אלה שגידלו את בניהם לתלמוד תורה, שלחו את הילדים לתלמוד תורה, ובעלי בתים שהיו מקשיבים למוסר מפי החכם, וגם היו שם יושבים אלה שציפו לישועה, שכל יום היו מתפללים ומייחלים, מתי יבוא משיח? אתה זוכר את דניאל חסידים? שהיינו מדברים על המשיח, היה אומר מתי? אז הוא שם עכשיו. אז אלה שאומרים שתמיד מצפים לביאת המשיח, נמצאים שם. וגם יש שם בשעה שישראל ביום שישי מכינים את עצמם לקראת שבת. תשמע מה הוא אומר, מחצות היום של יום שישי. אז מיד המשיח יוצא מהמקום שלו בגן העדן. ואיתו הצדיקים שתמיד מתאבלים על ירושלים, יוצאים ולובשים בגדי נקם כדי לנקום מהאומות מה שהראו לישראל. וגם מי יוצא איתם? אבותינו הקדושים. אז אני זה שמחתי היום שמצאתי את זה. למה? יש הזמנו שבזמן תשכז, אז לקחו את הכותל המערבי שהראו אותו מדי ירדנים. אז היו אומרים ביום שישי בוא נלך לכותל המערבי. מה יש ביום שישי? אמרו לנו אז קדים שככה הייתה להם מסורת בירושלים, שיום שישי בצהריים האבות הקדושים יוצאים ממערת המכפלה ובאים לכותל המערבי, שומעים את התפילה שלנו. ואני כל הזמן הייתי מחפש מי, איפה זה כתוב, איפה, לא מצאתי. היום מצאתי את זה, זה מדרש גן עדן. מדרש גן עדן כותב שהמשיח יוצא בחצות היום, כשאנחנו מכינים את עצמנו לקראת שבת, הוא יוצא, ואיתו הצדיקים שמתאבלים על ירושלים ועל החורבן, ובאים עליהם שלושת האבות יחד, כולם באים יחד, ויוצאים ונותנים קול. והמשיח צועק שם ברקיע, וקולו מנענע את כל הרקיעים שם בשמיים. וכל הצדיקים נחרדים. אז אומר, קרקע הגן מכוסה שלג שהקדוש ברוך הוא הוריד מכיסא הכבוד. מה זה השלג הזה? אנחנו לא יודעים. תשלג וצלמון. והרקיע של המקום זה לבנת הספיר. וכל חצות לילה. השם יתברך נכנס באולם הזה, בגן העדן הזה. ויש שם עמוד שמנגן בשעה שהשם יתברך נכנס שם. והקרקעית של הגן העדן עולה למעלה. ואומר המדרש, ואשרי מי שנמצא פה בעולם התחתון, ובחצות הלילה עוסק בתורה. מתי זה היום חצות? בוא הנה, חכם שמעון. באיזה שעה חצות הלילה? 12:28 דקות. אז מי שלומד בשעה הזאת, הקדוש ברוך הוא מציית, הוא וצדיקים מפסיקים לשיר, וצייתים לקלה, מאזינים לדברם. ועליו נאמר, יושבת בגנים, חברים מקשיבים, לקולך השמיעיני. תשמע מה זה, איזה דבר פלא פלאים. זה ככה, איזה מקום זה. שם נמצאים האבות, נמצאים משיח צדקנו, והקדוש ברוך הוא בעצמו. ואחרי זה, השם יתברך נכנס, ואותו העמוד ממשיך לנגן כל חצות לילה. וזו המלאכים, הוא אומר, שם המלאכים נמצאים עם המשיח. ואומרים לו, מתי זמן הגאולה? מתי תבוא הישועה ותעקר ממשלת הרשע בעולם? מתי מלכות הרשעה תתבטל? אומר להם, תשמע מה אומר להם המשיח. בשעה שישראל נכנסים לבתי כנסת ובתי מדרש, ושומעים תורה מפי החכם, ועונים אמן יש, אמה רבה מברך, כל הרקיעים בשמיים מזדעזעים. תשמע מה הוא אומר. כל הרקיעים. אז זה לא רק מה שכתוב, מה שאנחנו קוראים בגמרא, אמר רבי יהושע בן לוי, שקוראינו גזר דינו, ובזוהר כתוב
גזר דינו של 70 שנה, פה הוא אומר, אומר יותר מזה, שישראל עונים יהיה שמר רבה מברך אחרי הלימוד, כל הרקעים בשמיים מזדעזעים. תשמע טוב, תפסיק עם הרב, אתה מה אתה רוצה מהרב? אני סך הכל מעתיק לך מה כתוב בספר. כך אומר הקדוש ברוך הוא, מוריד באותה שעה שאומרים, יש מר הבא, שתי דמעות לים הגדול, לאוקיינוס. תפסיק אתה כל הזמן מתעסק איתו, תראה מה אנחנו מתעסקים כאן. וואי וואי וואי, משה, אוי לא לסטנדר הזה שנמצא תחת היד שלך. זה... אתה צוחק, אתה צריך לבכות. תראה מה אנחנו מדברים עכשיו, במה אתה מתעסק. הבל הבלים, אמר קהלת, הכל הבל. אני בטוח שהוא ראה אותך ואמר את זה. אז אומר, הקדוש ברוך הוא מוריד שתי דמעות הים הגדול, וכל הצדיקים מתכנסים שם, ויחד איתו מתפללים, מתי מלכות הרשע בעולם תעקר. כשאנחנו אומרים, על כן נקווה לך, אדוני אלוהינו, לראות מהרה בתפארת עוזך, להעביר גילולים מן הארץ, והאלילים קרות יקרתון. זה לא רק עבודה זרה, אלילים. זה מאמין בדמוקרטיה, זה מאמין בחוקים, זה מאמין בבג"ץ, זה מאמין בבית המשפט העליון. כולם עבודה זרה. הבנת? זהו, אז כולם מתפללים. עכשיו הוא אומר, אני עולה לחומה השלישית. מה יש בחומה השלישית? שמה בחומה השלישית יש שמה מקום, מדור של כל הרוחות. עד כעת זה היה נפשות של המתים. עכשיו יותר גבוה, הרוחות. ומה יש שמה? יש שמה כל אחד מהצדיקים באותה צורה שהיה בעולם הזה, הוא נראה שם. כי אחרת איך יכיר אחד את חברו? אז הוא מכיר אותו, אומר, אני הכרתי אותך, אתה היית ברחוב, גר ברחוב חגי, הוא אומר, אתה היית גר ברחוב רבי יום טוב על גזי, הוא אומר לו ככה, הוא אומר לו, אתה מקריאת שמונה, הוא אומר לו, מקריאת ארבע, וכן על זה הדרך. ואחר כך, מה יש שם? הוא אומר, מדורים מדורים, תשמע טוב, המדור הראשון לכל שומרי ברית, כל מי ששמר בריתו ולא פגם, יושב שם. ומי יושב בראש? אומר יוסף הצדיק עומד שמה ומלמד אותם, מגלה להם סודות שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אחר כך עולה לקומה ב', קומה ב', שמה יושבים ישרים. מי אלה ישרים? אלה שעבדו את הקדוש ברוך הוא בלב הנפש ולא עבדו לצורך איזה דבר, אלא רק לכבוד השם יתברך. למדו תורה לכבודו יתברך, תבללו לכבודו יתברך, הכל לכבוד השם, נתן צדקה לכבוד השם. לא היה לו שום פנייה ושום מטרה בשום דבר שהוא עשה. מי יושב שם מלמד אותם תורה? אומר פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. הוא קינה את קנאת השם, אז הוא יושב עם אלה שעובדים את השם יתברך ומלמד אותם תורה. אז עד כאן היה לנו שניים, נכון? אחד של שומרי ברית, יוסף, שתיים זה ישרים, ישרים, תזכור את המילה ישרים. והמורה שלהם, הרב שלהם זה פנחס. עכשיו שלוש, אלה נקראים תמימים. מה ההבדל ביניהם? מה זה תמימים? אומר אלה תמימים שכל מה שהקדוש ברוך הוא עשה פה בעולם הזה, הם לא הרהרו אחרי דבריו, ולא שאלו למה. איפה יש דבר כזה היום? לא לשאול למה. פלא פלאים. אלה נקראים תמימים. יתהלך לפניי ויהיה תמים. אל תשאל אותי שאלות. לא מקשים על הקדוש ברוך הוא למה. מקבלים הכל באהבה. ולא הרהרו אחר מידותיו, יתברך, אלה יש להם גן עדן מיוחד, יותר גבוה מהשניים הקודמים. ומי שם יושב? יושב איתם אלעזר הכהן, אבא של פינחס. זה עולה מדרגה יותר. אחר כך אנחנו במדור הרביעי. מדור הרביעי יושבים שם אלה שנקראים קדושים.
קרב קדושים תתהלל, לא כך אומרים בנשמת כל חי, קרב קדושים תתהלל. מי אלה הקדושים? אלה ששמרו את עצמם מכל דבר רבב של העולם הזה. לא רצו ליהנות מהעולם הזה כהוא זה. וכל חייהם היה קודש, התורה, הלימוד, התפילה, ונזהרו מיצר הרע שלא יחטיא אותם אפילו כהוא זה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? כל המפתחות שיש לו באותו גן עדן נותן את זה בידיהם. כאלה אנשים קדושים. ומי עומד שם ומלמד אותם תורה כל יום ובעיקר כל לילה? אהרון הכהן. אז ראית? התחלה היה נכד פנחס, אחר כך היה בן אלעזר הכהן, עכשיו הסבא אהרון הכהן, זכותו תגן עלינו. אתה לך הם זוכים לשבת לפניו. כמה נהיה? כמה אחדים נהיה? ארבע. עכשיו אנחנו בחמישי. החמישי אלה כל בעלי תשובה ששבו בכל ליבם ונפשם לקדוש ברוך הוא. ששם אף אחד לא יכול לעמוד איתם, והם שם יושבים ונהנים מסביב השכינה. וכל המלאכים באים תמהים ואומרים, הלא האיש הזה עשה עבירות כאלה וכאלה, הוא חילל שבת, הוא מילא טוטו, הוא דיבר בבית הכנסת, הוא עשה, צחק על חכמים. וכן על זה הדרך, מה אומרים לו? כן, הוא היה כך, אבל הוא שינה את דרכיו, חזר בתשובה לשם שמיים, לא בשביל כסף, לא בשביל ממון, לא בשביל כבוד, אלא רק לשם יחוד, קודשה ויחוד, שכינתה. אז זה נקראים כאן בעלי תשובה. ומי יושב בראשם? מנשה בן חזקיהו המלך. כי מנשה לא היה כמו, ככה הפסוק אומר עליו, אשר שב לאדוני בכל ליבו ובכל נפשו. חזר בתשובה שלמה וקיבל עליו את הדין עד הסוף. 33 שנים אחר כך ישב בירושלים. הבטלה 22, הרשיע, לא השאיר עבודה זרה שלא עשה, הכעיס את הבורא. בית המקדש היה בנוי. אחרי זה לקח אותו למלך אשור, ושם שם אותו על האש, בתוך הדוד שם, שרצה לצלוט אותו. ואז הוא צעק, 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 צעק גם לקדוש ברוך הוא. ענה לו הקדוש ברוך הוא, מה עשה? ויחתר לו. מה זה ויחתר? ויעתר, צריך לומר. הגמרא אומרת, מלמד שחתר חתירה הקדוש ברוך הוא מתחת כיסא הכבוד, וקיבל את תפילתו של מנשה. ומיד באה רוח שערה, עיפה אותו חזרה לירושלים. ומלך 33 שנים, עכשיו הוא יושב לו שמה, נהנה. באיזה מדור זה? איזה מספר? חמש. חמש? עכשיו אנחנו בשש. עכשיו נעלה לשש. בשש אומר מי נמצא שם? כל הילדים, תינוקות של בית רבן, לא עלינו, שנפטרו צעירים. הנה, לא היה שבוע שעבר, לא תקום פעמיים צרה. ילד בגיל 9, ישן ולא קם. היה לומד תורה. כמה יש ילדים נפטרו או קרה מה שקרה איתם. וגם הנפלים, אלה שהאישה הפילה אותם. אז אלה, כל אלה, יש להם מדור שלהם, זה מספר 6, אחד לפני הגבוה ביותר. ומי שם עומד עליהם? ממתת, שקראנו בשבת, אתמול. ויתהלך חנוך את האלוהים, ואיננו כי לקח אותו אלוהים. והוא היה יחסית צעיר, למה? הוא הלך בהיותו בין 365 שנה. 365 שנה, הלך ועלה ונהיה מלאך, הפך להיות מלאך. ואיננו כי לקח אותו אלוקים, והוא ממונה כעת על כל תינוקות של בית רבן. עכשיו, נשאר המדור השביעי, הגבוה מכולם, ששם יש, עליו נאמר, עין לא ראתה, אלוהים זולתך יעשה למחכה לו. זה המקום הכי גבוה שבגן עדן, אומר שם יושבים חסידים. מה זה חסידים? לא כל אחד יגיד זה אני חסיד כזה, חסיד כזה. לא,
חסידים שעבדו את השם יתברך בצורה פנימית יותר מכל אדם שעל פני האדמה, ועשה הכל לפני משורת הדין, ותרן בממונו היה, ועשה יותר ממה שהוא חייב, יותר מהכל, והתחסד בכל מצווה ומצווה, עשה חסידות. מה שרשי אומר, בעל נפש יחמיר לעצמו. מה זה בעל נפש? רשי אומר, בגמרא יש את זה בהרבה מקומות, כל מי שדואג לנפשו שתהיה מזוככת ונקייה, זה בגדר חסיד. לכן יש דברים שמצווה לעשות אותם, שהם בגדר חסידות, חומרות. והמחמיר תבוא עליו ברכה. אז כל אלה שיחמירו על עצמם בכל מיני מצוות, כל מיני עניינים של עבודת השם, נמצאים שם. עכשיו שם מי ממונה עליהם? רק הקדוש ברוך הוא, אין מלאך. הם ישירות מהשם יתברך. תראה מה זה, זה מדרגה היותר גדולה מכל המדרגות שבעולם. אז וכאן רואים, אז נחזור לענייננו, יוצא לפי הרמב"ן נחמני, ואיתו יש עוד סיעה, הרעבד, אמרנו, וגם רבנו מנחם הרקנתי, עכשיו עדיין זה לא נקרא עולם הנשמות, זה עד תחיית המתים, אז הם זוכים לעולם הבא. אבל לפי דעת ראינו גם הרמב״ם, ואיתו סיעתו כל הגדולי ישראל, ולפני כן יש לנו את הזוהר הקדוש מפורש, ולא רק הזוהר, רבי, נו, איך אמרנו? ספר הבהיר, רבי נחוניה בן הקנה, בספר הבהיר. ואיתו, אחרי זה יש הזוהר, ורבנו הארי, והרמב״ם, כולם סוברים שעכשיו, עכשיו ממש. זאת אומרת, כשצדיק נפטר, ואחרי 12 חודש מפטירתו, יכול הוא להגן עלינו, והוא נמצא שם, באותו מדור, בגן עדן, נמצא למעלה, למעלה, יושב וזה. עכשיו תשאל מה רצית לשאול, ברח מהראש. זה סימן שלא היית צריך. כן, נו. הנשמות הן יכולות לרדת למטה? יכולות, אבל הן לא רוצות לרדת, כי אין להן מה לעשות כאן. כי העולם הזה מאוד, אני אספר לך מעשה בגלל זה. היה הרב אור זרוע, שמעת עליו? רבנו יצחק מבנה. מראשוני בעלי התוספות. היה בגרמניה. לפני 900 שנה בערך, 850, 900. הוא כותב בספרו אור זרוע, שהיה בזמנו בבית הכנסת שלו יהודי אחד, זקן, שהיה כל יום משקים לבית הכנסת, בראשון. ובית הכנסת בזמן היה, ליד בית הכנסת שמים ספסל אבן, שמי שנכנס לבית הכנסת או מחכה למישהו שיבוא, או עד שיבוא השמש, יפתח את הדלת, יושב בינתיים ינוח, יושב ילמד. אז שם היה ספסל אבן, ושם היה זה, הזקן הזה, היה בא כל בוקר, מתחיל, אומר בקשות, כל מיני, אדון עולם אשר מלך, ידיד נפש, עוד לא היה אז ידיד נפש, אבל כל מיני זמירות, זמירות של דוד המלך, היה אומר תהילים וכדומה, אחר מגיע הזמן תפילה, היה אומר את התפילה בקול רם, עד כי לשם המלוכה, ואז החזן עולה ואומר. זה יום אחד נפטר, והורידו אותו לקבר. כשהורידו אותו לקבר, אז התכריכים, חוץ מכם, חוץ מאיתנו, השרבול של התכריך נתפס באלונקה שהורידו, עם ברזלים היה, נקרע. אז הורידו אותו וקברו אותו, והכל היה בסדר. אחרי 3 ימים מפטירתו, ובתוך השימה, הרב מגיע לנסת, ופתאום רואה אותו מולו יוצא מהספסל אבן, כך. אמר לו, לא, הרב, אתה לא מכיר אותו, הוא קוראים לו כך וכך. אומר לו, כן, אבל נפטר השבוע, איך באת? אומר, באתי דחוף, שלחו אותי מהשמיים. אתה לא רואה, הנה הקרוע, זה סימן שקרוע. וראה על הראש שלו, היה אולי גובה של 4 עמות,
כל מיני פרחים ושושנים, וכל מיני וריחות בסמים, משהו פלא פלאים. טוב, מה לו, מה, למה אתה רוצה ממני? אמר לו, אין מי שקורא במקומי את, את הזמירות, את הקריאה לפני התפילה. פרשת הקורבנות, ולפני כן פרשת העקדה, וכל הסדר הזה עד הודו. אז חבל, לאנשים מזלזלים. בבקשה, תמנה מישהו. אמר לו, בסדר. אמר לו, רק אנחנו רוצים לשאול אותך שאלה. מה זה יש עליך כמה קילו של בסמים? אמר לו, תדע, שהריח של העולם הזה הוא כל כך לא עליכם, לא רוצה להגיד מה, זה רע ויכול להזיק לו. אז לפני שהוא ירד לפה, נתנו לו למיגון, כמו שכפץ, שמו לו ערימות, כך כותב, אור זרוע, בתחילת הספר, ההקדמה, שמו לו ערימות ערימות של בסמים וכל מיני זה, כדי שיבטל את הריח הרע של העולם הזה. אמר לו, תדע שיש להם צער גדול לרדת לעולם התחתון, כיוון שפה מלאים תאוות, זה רוצה לעשות כסף, זה רוצה להפיל את האור, זה רוצה לשמור את הזה, זה רוצה לנצח, כל היום, רצים. אז מרוב זה, כל האוויר מתמלא מסתינים ומזיקים. אז כדי להציל אותו מהם, שמו לו את כל הערימות האלה, ואחר כך עלה למעלה, אבל מכאן למדנו מוסר השכל, לכן תדע, הנשמה לא מעוניינת לרדת לפה, כי היא צריכה הגנה. הקדוש ברוך הוא יגזור עליהם גזרות טובות. ישלח לנו את המשיח בקרוב, בנחת ולא בצער, ויעקור את ממשלת.